כמה תלמידי חכמים, רציניים, מעמיקים, עם רוחב דעת ועם דעות ישרות וטובות, עם אמונה בעם ישראל ובתורתו, ואמונה באדם, יש לנו. מעט מאוד. הרב הלל צייטלין היה אחד מיחידי היחידים העונים להגדרה הכל כך משובחת הזאת. יש פה עומק של חיים יהודיים נפלאים, מתוקים מדבש, בחיי נשמות, מעמיקי דעת. מי יכול היה לראיין באותה שנה תרפ"ה גם את הרב זוננפלד וגם את הרב קוק? עיתונאי, סופר, איש רוח, פילוסוף, חוזר בתשובה, תלמיד חכם, מקובל וחוזה חזיונות. אלפי מאמרים וחיבורים שונים כתב רבי הלל צייטלין במשך עשרות שנים, אך רק מעטים מהם יצאו מחדש לאור. הדור שלנו זקוק מאוד מאוד לכתבים מעיננו, לדברי הרב צייטלין. עכשיו 60 מאמרים שכתב במבחר ימיו בשבועון בדרך יוצאים לאור לראשונה, ובהם חומר חשוב על גדולי ישראל, קבלה וחסידות, ציונות, ספרות, חגים וענייני השעה והנצח. כמה גדול הוא המפעל שנעשה כעת להוציא לאור את כל כתביו. כאן הרב אלי חן, אמיתי, עשה עבודה נפלאה של איסוף חומרים יקרים שכמעט ולא נודעו לציבור. וכל מי שיצטרף לחזק את ידיו ולרכוש את הספרים פה מרישה, כדי שיהיה גם קמח בשביל התורה הגדולה והנפלאה הזאת. יש לך ויש לך הזדמנות להביא לביתכם אותיות מנשמתו הגדולה. הווה נרתם כולנו להוציא את החומרים האלה לאור.